שלום לכולם, שבוע טוב. כפי שאתם יודעים, אנחנו עכשיו נמצאים ממש באמצע של ספירת העומר, במהלך הימים של ספירת העומר. כבר ספרנו את, אפשר להגיד, מרבית הימים. ואנחנו עכשיו נגיע קצת לדבר על ל"ג בעומר. אבל לפני זה, נדבר על הספירה עצמה, על המהות של הספירה. אז קודם כל, מהמילים ספירת העומר, אנחנו לומדים שני דברים שקשורים לספירה הזאת. דבר ראשון שקשור זה הספירה, עצם הספירה, הוספרתם לכם אחרת השבת ביום אביכם את עומר התנופה. אנחנו צריכים לספור 49 ימים שהם 7 שבועות. בדיוק כמו שעם ישראל ספרו מיום שהם יצאו ממצרים עד היום שהם הגיעו להר סיני, למתן תורה, הם ספרו יום אחרי יום להראות כמה הם מתרגשים וכמה הם מתכוננים לקבל את התורה. ובנוסף, החכמים ספרו לנו שגם כן היה להם את הסיבה הזאת לספור כי הם היו במצרים בממתת שערי טומאה, וכדי להגיע לקבלת התורה הם היו צריכים לעלות ולהתעלות יום אחרי יום, שלב אחרי שלב, מממתת שערי טומאה לממתת שערי קדושה כדי לקבל את התורה. זה דבר אחד שהיה להם ספירה. דבר שני זה העומר. עומר זה הקורבן שהביאו בני ישראל כשבית המקדש היה קיים וכשהמשכן היה קיים. הם הביאו את הקורבן הזה בט"ז בניסן. הקורבן הזה בעצם זה הקורבן שמתיר לנו לאכול מהתבואה החדשה. הרי כל שנה יש לנו סבב חדש של תבואה שגדלה בשדות. התבואה שגדלה בשנה מסוימת, היא מותר לאכול אותה רק לאחר שהבאנו את קורבן העומר, שזה בעצם שעורים שהביאו לבית המקדש. את הקורבן הזה, אחרי שמביאים אותו, אפשר לאכול מהתבואה החדשה. לפני זה אי אפשר, זה העומר. זאת אומרת, מיום אביאכם את עומר התנופה, סופרים 7 שבתות, זה ספירת העומר. דבר נוסף שיש לנו בספירת העומר, וזה בעצם דבר שהוא בכלל לא קשור לספירת העומר, אלא כאילו כביכול הוא נפל בזמן של הספירה הזאת, זה האבלות. הרי כולנו יודעים, אנחנו אבלים בספירת העומר, בזמן של לפחות רוב ספירת העומר, אנחנו אבלים על מות תלמידי רבי עקיבא. בגלל זה אנחנו לא שומעים שירים, המנהג הוא גם לא להתחתן ולא להתגלח ולהסתפר, והרבה דברים משמחים אנחנו ממעטים בהם כדי לזכור ולהתאבל על מות תלמידי רבי עקיבא. עכשיו, כדי להבין את זה אנחנו נסביר קודם כל את המקור, מה בכלל היה עם תלמידי רבי עקיבא. אז הגמרא במסכת יבמות אומרת לנו, 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבת ועד אנטיפרס. זאת אומרת, היו לרבי עקיבא 12,000 זוגות של תלמידים, שזה יוצא 24,000 תלמידים, כמו שמכירים מהסיפור של רבי עקיבא, הסיפור המוכר שהוא הלך ללמוד 24 שנה וחזר עם 24,000 תלמידים. זה התלמידים שהיו לו, זה הישיבה שהייתה לו 24,000 תלמידים. וכולן מתו בפרק אחד מפסח ועד עצרת. זה בהמשך הגמרא מספרת שזה היה מפסח ועד עצרת, כולם מתו בפרק אחד, בפרק זמן אחד כולם מתו. היה מגפה, יש מחלוקת במפרשים מה המגפה הזאת הייתה, אם זה היה מגפה פשוט רפואית כמו שאנחנו מכירים היום שמסתובבת לנו ברחובות המגפה, או שזה היה מלחמה של בר כוכבא, לא ניכנס לזה. אבל הם מתו בפרק אחד, ולמה? הגמרא לא מביאה סיבה רפואית, היא מביאה מפני שלא נהגו כבוד זה בזה, ובטוח שמעתם הרבה פירושים והסברים שבעלי המוסר מה זה אומר לא נהגו כבוד זה בזה ומה אנחנו צריכים ללמוד מזה. אבל ככה אומרת הגמרא, שלא נהגו כבוד זה בזה ולכן הם נפטרו בפרק אחד והיה העולם שמם. הרי נחשוב לעצמנו, אנשים תנאים, תלמידים של רבי עקיבא, שאם אנחנו נחשוב טוב, גם רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס היו תלמידים של רבי עקיבא. אז 24,000 כאלה שנפטרו במהלך חודש אחד מפסח ועד ל"ג בעומר, זה דבר שהוא באמת היה קטסטרופה לעולם, דבר מאוד מאוד נוראי לכל העולם היהודי, גם באותו דור וגם כן עד הדור שלנו. אם נחשוב לעצמנו כמה טוב יצא לנו מהדברי תורה של רבי שמעון בר יוחאי ושל רבי מאיר בעל הנס, נחשוב לנו מה זה עוד 24,000 כאלה. איזה עשירה הייתה התורה שלנו היום, ולכן אנחנו אבלים בגלל זה. אומרת הגמרא, והיה העולם שמם, עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם. עד שהלך רבי עקיבא לרבותינו שבדרום, ירד לדרום, רבי עקיבא היה בהתחלה בירושלים ואז בצפון, הלך לדרום ושנאה להם, והרבנים האלה היו רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע, והם העמידו תורה באותה שעה.
ואז אומרת הגמרא, תנא כולם מתו מפסח ועד עצרת. זאת אומרת, התקופה שהם מתו זה היה בתקופה הזאת של ספירת העומר. בעצם, כמו שאמרנו מקודם, העולם היה שמם בגלל האובדן הגדול שהיה לעם ישראל בתקופה הזאת. וזה אנחנו מדברים על עם ישראל בכללי. אבל אנחנו נחשוב עוד מעט, ועוד מעט נזכיר את האובדן שהיה לרבי עקיבא בפרט. אבל לפני זה אנחנו נגיע למנהגים של האבלות שהשולחן ערוך מביא, והרבה פוסקים מביאים את המנהגים של האבלות שנהגו עם ישראל, כל אחד נהג משהו אחר, ועד זמן מסוים, לפי הקבלה או לפי הפשט. אבל כשמגיעים לזה, לפי הפשט, לפי ההלכה ששולחן ערוך מביא, עד ל"ג בעומר, או יום אחרי ל"ג בעומר, השאלה אם זה אשכנזים או ספרדים, עד אז אנחנו עושים את מנהגי האבלות. מאז כבר נגמרים מנהגי האבלות. ולמה? התשובה היא כי הם הפסיקו מלמות. ואם נחשוב טוב, היה לרבי עקיבא 24,000 תלמידים, וכולם מתו במשך 33 ימים. ואז הפסיקו מלמות. אז בואו נשמח, למה? כי נגמרה המגפה. אבל רגע, שנייה לפני. היו לו 24,000 תלמידים, וכמה מתו? 24,000. אז מה יש לשמוח שנגמר? לא נשאר מי שימות. אם חס וחלילה אנחנו נגיד, בעזרת השם, שתיגמר המגפה הזאת, אנחנו נשמח שהיא תיגמר, כי אנחנו עוד נשארנו בחיים. אבל נחשוב לעצמנו דבר מסוים, שדבר קטסטרופה כזאת נוראה, שהיא גמרה את כל החיים שהיה בישיבה של רבי עקיבא, אז אנחנו אומרים בוא נשמח. למה? כי הם הפסיקו. מה יש הפסיקו? כולם נפטרו. במשך חודש שלם היה הלוויות, מאות של הלוויות בכל יום, ועכשיו שזה נגמר, בוא נשמח, נגמרה האבלות. למה? כי הם הפסיקו מלמות. קצת קשה להבין את זה. אבל שמעתי פירוש מאוד מאוד יפה, שאני בטוח שזה מה שאנחנו צריכים ללמוד מזה. וזה בעצם, אנחנו לא מסתכלים על ההתחלה של הגמרא שהבאנו. הרי אמרנו בגמרא שהיה לו 12,000 זוגים תלמידים, והם נפטרו בפרק אחד. אנחנו נסתכל על הסוף. והיה העולם שמם. עד שמה? עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנעה להם. עד שירד רבי עקיבא לרבותינו שבדרום ולימד אותם את התורה, חמישה תלמידים האלה. מה כזה מיוחד בזה? רבי עקיבא, בן אדם שבגיל 40 חזר בתשובה, במשך 24 שנה התמסר לתורה ולא זז מבית המדרש, לא הלך אפילו, לא נכנס לבית שלו, כמו שכולם מכירים את הסיפור, לבית הוא לא נכנס. לאחר 24 שנה הוא חוזר עם 24,000 תלמידים שבמו ידיו, בעמל רב, שהוא למד תורה ולימד תורה, הוא הקים את הישיבה הזאת. לבדו בעמל רב. עכשיו, בתוך חודש אחד, כל הישיבה מתפרקת. תלמידים מתים, מאות של תלמידים מתים יום אחרי יום אחרי יום, והוא מרגיש שהכל מתמוטט לו בין הידיים. כל המפעל החיים שהוא עבד עליו כל כך הרבה זמן, 24 שנה ואפילו יותר, כל המפעל חיים הזה מתמוטט לו בין הידיים. אדם רגיל, אנחנו מדברים עכשיו על רבי עקיבא, אבל אדם רגיל, על דבר כזה, היה מאבד את עצמו, נכנס לדיכאון עמוק, אנשים אפילו היו יכולים לאבד את עצמם לדעת. למה? כי הכל הלך, הוא מרגיש שזהו, הכל התפורר לו. תלמידים שהיו כמו ילדים שלו, עכשיו הם אינם, כולם קבורים כבר. אז אדם רגיל, אמרנו, היה כבר מאבד את עצמו. אבל מה רבי עקיבא עשה? רבי עקיבא לא. רבי עקיבא, אנחנו יודעים שהיה לו כלל, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטוב. אז נכון, זה קשה, זה מאוד אובדן גדול, אבל הוא לא מתייאש, והוא לא מוותר. הוא יורד לדרום, ולוקח עוד חמישה תלמידים ומלמד אותם, כדי להמשיך את המסורת של התורה בעם ישראל. הוא יכל לוותר ולהגיד, אני את שלי עשיתי. השם, מה אתה רוצה ממני? חזרתי בתשובה בגיל מאוחר? זה כבר דבר גדול. למדתי תורה, לימדתי 24,000 תלמידים, זהו, כמה אני יכול? אבל לא, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הביא אותי לעולם הזה למשימה מסוימת, ואני אגשים את המשימה הזאת, ואני אמשיך, וגם אם ראיתי כישלון, אני אקום עוד פעם, ויבנה הכל מחדש, וכמו שאנחנו רואים, במבט לאחור, הוא צדק. הרי, כמו שהגמרא אומרת, והם העמידו תורה אותה שעה, אם לא הם, נחשוב איפה העולם היהודי היה, בלי רבי שמעון בר יוחאי, שהיולה שלו זה בל"ג בעומר, ובלי רבי מאיר בעל הנס, רבי יוסי, רבי אלעזר בן שמוע, רבי יהודה, העולם שלנו לא היה נראה אותו דבר בלעדם. וכל זה בזכות מי? בזכות רבי עקיבא, שלא התייאש, לא נכנס לייאוש אחרי כל מה שעבר עליו, ופשוט אמר, אני אמשיך, ואני אתקדם, ואני אמשיך את המשימה שלי בעולם הזה. זה בעצם מה שלמד אותנו רבי עקיבא. לכל אדם יש משימה, לכל אדם יש לו
מטרה שהוא בשבילה בעולם הזה. והמטרה שלי לא כל מטרה של מישהו אחר, המטרה שלך לא כל מטרה שלו, כל מישהו יש לו מטרה אחרת. אומר רבי עקיבא, המטרה שלי זה ללמד, אני לא יפסיק. וגם אם היה לי אובדן כזה גדול, וגם אם היה לי דבר שאמור להכניס אותי לדיכאון כזה גדול, אני לא יעצור ואני אמשיך, ואפילו שנפלתי, קמתי ואני אמשיך לעשות את זה. זה הסיבה שאנחנו כל כך שמחים. למה? כי אחרי שנפטרו התלמידים, הגיע רבי עקיבא ולימד אותנו דבר כזה גדול, לא להתייאש. נכון שאנחנו אבלים בתקופת העומר, עד ל"ג בעומר, אבל אנחנו לא מתייאשים. אנחנו צריכים להבין שהעולם ממשיך. העולם שלנו, גם אנחנו עכשיו נמצאים בהסגרים, בדודים, אנחנו צריכים להבין שהעולם הזה ממשיך. אנחנו צריכים עדיין לבנות את העולם שלנו האישי, וגם את העולם הכללי של העם היהודי, כי הוא יישאר לנצח. אחרי כל התלאות שעברנו, בתחילת, משחר ההיסטוריה, כל התלאות שעברנו בתור העם ובתור אדם פרטי, כל אחד וכל המשפחה שלו, מה עברו, עדיין אנחנו כאן וחיים וקיימים, עם ישראל חי. אז זה המסר שאנחנו יכולים לקחת לנו מל"ג בעומר, עוד בלי לדבר על רבי שמעון בר יוחאי, שהוא גם כן זה ממש גדול בפני עצמו וסיפור גדול בפני עצמו. ניקח מרבי עקיבא את הדבר הזה, לא להתייאש. קל להגיד, קשה ליישם, אבל נתחיל מאיפשהו. שיהיה לכם חג שמח, ל"ג בעומר שמח לכולם. חזק וברוך.